שלום לכולם, אנחנו עם שעת השינשין, ואיתנו היום ליה. שלום חברים. שלום ליה. שלום דנית. שלום לכולם. ברוכה הבאה לתוכנית שלנו היום. תודה רבה. אז אנחנו מאוד שמחים לארח אותך פה, ורצינו להכיר אותך קצת יותר. לעומק. אז ספרי לנו מאיפה את. אני מגיעה מקיבוץ עין חרוד מאוחד, זה בגלבוע. מה נפדותך שם? איך היית שם בתוך קיבוץ הפסטורלי? אני מאוד אוהבת את הקיבוץ, יש לנו נוף ממש להרי הגלבוע, ממש אפשר לראות מהבית שלי, ממש נוף מדהים להרים. אני מאוד אוהבת את הקיבוץ, הקיבוץ מאוד משמעותי גם בשבילי. באיזה מובן? מבחינתי, לפני שיצאתי מהקיבוץ, הקיבוץ היה הכל. זה מין בועה כזאת, שם גדלתי. היה לכם בית ילדים? בטח, הייתי בבית הילדים, התחנכתי שם כל השנים. איך זו הייתה חוויית בית הילדים בשבילך? אני זוכרת את הבית הילדים כחוויה מאוד שמחה, מאוד טובה. כמו כל גן רגיל, לא ידענו מה זה משהו אחר גם. את מדברת אבל בשעות היום, זה כבר לא עם לינה בלילה כמו שהפעם. כן, זה לא עם לינה, אבל מכיתה י' אנחנו, כן, יש לנו אפשרות ללינה משותפת, מי' עד י"ב, וגם זה היה חוויה מאוד מאוד טובה. בחרת לעשות את זה? כן. אז זה הכנה לקומונה פה, לא? כן, ממש. ואחים, אחיות? משפחתך הנאה. יש לי שני אחים קטנים, אח ואחות, אורי בן 16 ומאיה בת 13. ויש לנו גם כלב. יופי. כן, שקוראים לו פאולו. במה ההורים עוסקים בקיבוץ? אמא שלי... בעצי הקיבוץ? כן, אמא שלי היא במוזיאון של הקיבוץ, יש לנו מוזיאון משותף עם עין חרוד איחוד. היא משמרת אומנויות, היא בעצם מתקנת עבודות שהתקלקלו, שנפגעו. בשטורמן? במוזיאון לאומנויות. במשכן לאמנות. במשכן לאומנויות, בדיוק. השם חי שטורמן. במשכן לאמנות. על שם חיים הפער. מאיפה הבקיאות הזאת? בדיוק. מכיר? הנה גם רואים אותי עכשיו גם מהמשפחה שלי, שלום. בית קפה, נכון? שלום עם יש לי שם בית קפה שם. נכון, יש גם שם בית קפה. שקלד. נכון. ואבא שלי, הוא עובד בתחום ההייטק, הוא במשרה ניהולית בתחום הסאפ. אם מישהו תחום מה? מכיר. תחום הסאפ. סאפ. זה... עניות כאלה. משהו בהייטק, פחות. בטח שאני מכירה את את עידן. כולם. הפותחים, שלום. ותספרי איזה ילדה היית. איזה ילדה היית, איך היית שם? הייתי ילדה טובה, לא הייתי עושה יותר מדי בלגנים ושטויות. מדי פעם היו לי כמה נפילות, אבל בסך הכל הייתי ממש רגועה במקום שלי. מה אהבת לעשות בתור ילדה? בתור ילדה אהבתי לנגן, ניגנתי 2 על חליל צד. אהבתי לראות חברים, אהבתי לצייר, לעשות ביצירה, כל מיני דברים חדשים. חליל פיקולו זה גם חליל קצת? לא. חליל בס, חליל קונטרבס? לא, יש הרבה סוגים של חלילים, אבל אני ניגנתי על חליל צד. זה משהו שכבר את לא עושה? לא. למה ניסיתי גיטרה, לקח לי חתיכה של עץ, שמתי גומי וניגנתי. יצרת לך כלי נגינה. כן, שזה כזה... איפה למדת בקיבוצך? למדתי בבית ספר של המשותף? חרוד, המשותף. איך הייתה החוויה שם? גם חוויה טובה, בסך הכל. למדתי בבית ספר הזה 12 שנים, זה ממש יסודי, ואז חטיבה די באותו מקום. וגם לא הכרנו משהו אחר, אבל מאוד נהניתי בבית ספר. מאוד מכירים את המורים, כולם מהאזור, זה נחמד. ואת רוצה לשאול משהו? באיזה שנים זה היה? מ-2012 יפה, רק לפני שנה. 2004, נכון? בצקה, מה רצית לשאול? קודם כל, שלום. גם המשפחה שלי רואים את זה. קודם כל, זה נושא שמדובר המון. גם רואים בכף היד. על המשפחה שלך. ורואים, אם כבר מדברים על הסבא שלך. איך אפשר בלי את הבנקי. תספרי. עכשיו ברצינות. איך ה-DNA, קודם כל נתחיל בטבנקין.
מה הזיכרון שלך מסבא וסבתא? סבא וסבתא רבתא, אם יש לך בכלל כאלו. בוא נגיע לעניין החשוב. סבא וסבתא שלי, הם לא הסבא וסבתא המפורסמים, הם קוראים להם נטע וגלי. יצחק טבנקין, שאנחנו כנראה אתה מדבר עליו, הוא סבא רבא שלי. הוא סבא של סבא שלי, אז לא הכרתי אותו. הוא היה מנהיג פוליטי, הוא הקים הרבה קיבוצים. מפלגת העבודה, אז זה החלום שלך להיות? מנהיגה פוליטית? או מפורסמת כלשהי? פחות. תחשבי על מה... זה נגע בך? זה שסבא שלך היה מפורסם בזמנו? נגע בי זה לא, אפילו לא למדנו עליו בשיעור היסטוריה. איך זה קרה? אבל במשפחה, אני מדברת מבחינת הדיבור במשפחה. משפחתי, כן, יש על זה דיבור, כן, יש על זה... בוויכוחים פוליטיים, נגיד, יש... מזכירים תמיד את סבא יצחק, אבל בסך הכל אנחנו מאוד כאילו... אנחנו בסדר, זה לא איזה משהו, זה לא איזה בעיה או איזה אישיו. לא, אבל זה גאווה באיזשהו מקום, לא? זה גם גאווה. לא מזמן יצא הספר האדום, שזה ספר רכילות קצת עליו ועל עוד שני מדעים. לא, אז... ספר האדום. לא שמאוד צטונגים מתכוון. בוא נשמע מה. שדווקא בו היה קצת רכילות בקטע לא טוב על סבא יצחק, וגם עליו היה הרבה דיבור במשפחה, אבל זה חלק מהעניין גם. אז לא המשיכו את הדרך הפוליטית שאר בני המשפחה? לא. היה דוד של סבא שלי, שכן המשיך, קוראים לה אהוביה טבנקין. איך? אהוביה. איתנו? או לא? לא, הוא כבר לא איתנו. וסבא רבא שלי, משה טבנקין, הוא היה בכלל משורר וסופר. נכון. אז כל אחד הלך לתחום שלו. תחום הביטוי. כן. זו משפחה מאוד מפורסמת בארץ. ובבית ספר, מה למדת, מה אהבת, מה הרחבת? בבית ספר הרחבתי כימיה וביולוגיה. האמת שמאוד אהבתי את ההרחבות שלי, מאוד אהבתי ללמוד. מה אהבת? את ההרחבות שלי. ללמוד כימיה וביולוגיה. מאוד התחברתי לתחום המדעים. כל אחד יש את ההתמחות שלו כזה. הייחודיות שלו. כימיה זה יותר עם מתמטיקה ויותר מדע מדויק, נוסחאות בדיוק, וביולוגיה זה יותר ללמוד על הגוף של האדם, ללמוד על הסביבה, קצת יותר עם מלל, יותר הומני קצת. ויש לך עדיין חיבור ליצירה כלשהי, מוזיקה, אומנות? אומנות אני עושה פה בכפר, אני גם בסדנה... אומנות, איזו אומנות? אני גם בסדנה של עיסת נייר וגם בסדנה של הקרמיקה, יש לי הרבה זמן ליצור. וגם אחר הצהריים בפנאי. זה בחירה שלך? כן. זהו, אני מאוד נהנית מזה. מה זה נותן לך, העבודה היצירתית? אני חושבת שזה מפתח בי את היצירתיות. זה מפתח בי, זה דורש ממני להמציא את עצמי כל פעם מחדש. בין אם זה בסדנה אולי למצוא איזה מוצר חדש לגלריה, ובין אם זה בפנאי לעשות כל פעם משהו חדש שיעניין את כולם. יש לך משהו שעשית חדש שאת רוצה לספר לנו? לגלריה? לגלריה או בתחום הפנאי? בתחום הפנאי יש לי את חוג מלאכות יד עם שחר, שזה חוג שלא היה לפני, ואנחנו כל פעם מביאות משהו קטן שחברים יצאו איתו. עושים יצירה ויוצאים ממשהו. תני דוגמה למשהו שיצאו איתו. עשינו מוביילים, ועשינו שרשרות, ועשינו מין דפי קסם שאפשר לצייר עליהם, לחוט עליהם עם שיפוד כזה. וואו, יפה. אז חבר'ה, אתם מוזמנים להצטרף. מתי זה קורה? זה ביום ראשון ב-6:30. אז יום ראשון ב-6:30. בואו לחוג של ליה. הפסקת פרסומות קצרה. ואיך שמעת על הכפר שלה? מה את רוצה לשאול רגע? עוד שאלה שמסגרת. כן. חינדי, מה השורשים של זה? מה הפירוש בכלל, אם יש דבר כזה? המשפחה שלי מצד אבא זאת משפחת חינדי. מה הפירוש? השורשים... לא. סורי? השורשים הם מסוריה. אם אתם מכירים את משפחת גינדי, זאת גם משפחה שדי מוכרת בארץ. ובעצם סבא רבא שלי עלה מסוריה לארגנטינה, ובארגנטינה אין את האות ג', אז הם שינו את זה לחינדי. מעניין. כן. מה התחביבים שלך בכללי? אני עדיין אוהבת לעסוק מאוד ביצירה. אני מאוד אוהבת לבלות עם חברים, לבשל. מה לבשל? מה הפירוש ליה? הפירוש של ליה זה לי
היי, לי אלוהים. האמת שההורים שלי ממש תכננו לקרוא לי גוני, אבל קצת עשיתי לאמא שלי בעיות בבטן, אז הם שינו, ואחר כך רצו לקרוא לי לי, אבל אמא שלי נורא לא אהבה, אז שינו לליה. אז ליה זה שם מודרני. נכון. חבר'ה, בואו תשאלו אותה עוד שאלות, בתיה, לא שמענו אותך. ואיך הגעת לכפר שלנו? איך הגעת לכפר שלנו? בחרת את הייעוד שלך בחייך. כמו ששרי שאלה אותי בהתחלה, אני מכירה את עידן הרב ורדי, שהוא בעצם הגיע מהקיבוץ שלי. יליד נבחרות כמובן. נכון. אז גם ממנו הכרתי את הכפר, וגם משינשינית שהייתה פה לפני הרבה שנים, לפני 6 שנים, שקוראים לה עמית סורקין, שהיא גם משפחה מאוד שורשית שם עמית בקיבוץ. שהייתה שינשין? נכון, כן. איך הכרת את עמית? עמית גם גרה בקיבוץ שלי. עמית? כן. תמסרי לדש. אני אמסור לה. מה הייתה? מתי ידעת שאת רוצה להיות בכלל שינשינית? אצלנו בקיבוץ זה מאוד מאוד נהוג לעשות שנת שירות. בעצם מי שלא עושה שנת שירות וממשיך ישר לצבא הוא קצת חריג, אבל רציתי מאוד לעשות שנת שירות, גם כי ראיתי את הילדים הגדולים ממני הולכים לשנת שירות, וגם כי אני חושבת שזאת שנה מדהימה, שנה שתורמים בה. יש המון תחרות, המון רוצים ללכת לשירות. ומתקבלים רק מעטים. נכון. אם נגיד יבואו 100 שכמו, בנות ובנים כמו הורמונים, שתעשו שנת שירות, נגיד צעירים כמו, אז מתוך 100 תקבלו רק 55 או פחות. זה קשה, לא? תקבלו כל 100. כן, זה ממש קשה, במיוחד בשנים האחרונות. זה קורה אצלכם בקיבוץ? מה? שיש חבר'ה שקשה להם להתקבל? נגיד חבר'ה מהשכבה שלך שלא הצליחו להתקבל? לא הצליחו, לא היו... יש לנו אחת. אבל היה מאוד קשה להתקבל באמת. יש לי חברות שהלכו ל10 כנסים, 10 מיונים, שזה גם נורא נורא מתיש. נכון. שוחק. אפשר לאבד תקווה בדרך. נכון. כמה את עשית? כמה מיונים? אני עשיתי 3 מיונים, וכפר תקווה היה המיון השני שלי. ממש אחרי שחזרתי ממיון, התקשרו אליי להודיע שהתקבלתי לפה. שמחת? מאוד שמחתי. היה משהו שיותר רצית? בהתחלה חשבתי בכלל שאני לא רוצה את הכיוון הזה של צרכים מיוחדים, חשבתי שזה ממש לא בשבילי, אבל משהו אמר לי כאילו לנסות בכל זאת. מאוד התלבטתי מה מהצרכים אני אבחר, אמרתי טוב, אני אבחר כפר תקווה, זה נשמע לי הכי כאילו בשבילי. התפיסה שלך בעצם לגבי הקשר שלך עם האוכלוסייה הזאת? ממש השתנה. בהתחלה חשבתי שאני רוצה לעבוד עם נוער בסיכון. וחשבתי שזה הכי מתאים לי, ועכשיו בדיעבד אני חושבת שלא הייתי שורדת באף פנימייה עם נוער בסיכון. את כזאת בועה. כן, לגמרי. סיפרת לי שהיית בחול, לא היית פה בכנס. לא, בכנס הייתי פה, אבל התחלתי קצת באיחור, לא התחלתי עם כל הקומונה, כי טסתי לחול עם הכיתה שלי מהקיבוץ, זה מסורת אצלנו, שטסים כל שנה, כל סיום שנה, סוף י"ב. ואנחנו עובדים בשביל זה 3 שנים, בשביל לגייס כסף. וואו, לאן טסתם? טסנו לברצלונה, ל10 ימים. ממש עברנו גם בברצלונה, גם באנדורה, גם ביורד, גם בערי הפרינאים, שזה ממש קרוב לצרפת. טיול רכבות כזה? טיול אוטובוסים יותר. טסנו עם עוד כמה קיבוצים, באותו גיל שלנו, והיה ממש ממש כיף. איזה יופי. אז אני עכשיו רואה שכבר יש לך כמה וכמה הזדמנויות. היו לך להיות באינטנסיביות עם הרבה בני נוער. נכון. אז זה לא היה כזה הארדקור להגיע לקומונה גדולה, לא? לא, האמת שלא. גם מבחינת, נגיד, היחס בין הבנים לבנות אצלנו, גם בקיבוץ אנחנו היינו 16, והיינו 12 בנות ו4 בנים. אז ממש כמעט אותו דבר, אבל זה אנשים שונים, וזה סיטואציה שונה. כי עם החבר'ה בקיבוץ גדלתי, ואת מי שפה עוד לא הכרתי לפני שנכנסתי כמעט. אז כן היה קצת קושי, אבל עכשיו ממש כמו משפחה. אז איך את באמת עם היכרות עם אנשים חדשים? איך את מתמודדת עם משהו חדש ולא מוכר? אני ממש אוהבת להכיר אנשים חדשים. אני חושבת שזה אתגר, וזה גם כיף בסופו של דבר. מה קשה לך? זה קשה להוכיח את עצמך כל פעם מחדש, להראות את עצמך.
זה דורש מאמצים קצת. זה גם לא פשוט. למשל בתקופה של הכנסים, כל פעם להוכיח את עצמך בכנס מחדש, ולהכיר אנשים ולהיות חברותי. זה מביא אותי לשאלה בדיוק, סליחה שקטעתי אותך, איך הרגשת שהיה את המיון מלששים הזה לא מזמן, שהייתם פה איזה 4-5 חודשים ופתאום אתם רואים את מי שהולך כאילו לתפוס לכם את המשבצת, ובכלל זה כל שנה מתחלפים שינשינים, שזה כאילו יוצר קשר, אבל לא קשר באמת שאפשר, כאילו, קשה להמשיך אותו. כאילו, אתה לא יכול כל כך להכיר בן אדם בשנה. בשביל ליצור איתו באמת קשר אתה חושב? זאת שאלה. זו שאלה. אמרת משהו שהוא כאילו איך זה מרגיש? כמו עובדה, שאי אפשר להכיר מישהו לעומק לשנה. או שאולי את מרגישה אחרת, לא יודע. אני דווקא מרגישה אחרת. אני חושבת שדווקא בגלל שהשנה הזאת ובכללי החיים פה בכפר הם מאוד אינטנסיביים. יש המון הזדמנויות ליצור קשרים מאוד קרובים עם הרבה אנשים. ולגבי הכנס, זה כן הייתה סיטואציה שהיא קצת לא פשוטה. אבל צריך לזכור שזה חלק מהעניין, ואנחנו באנו לשנה ויהיו לפנינו ויהיו גם אחרינו. ודווקא בשבילי זה מין הכניס אותי כזה רגע, עוד מעט נגמרת השנה, זו הזדמנות לעשות את כל הדברים שרציתי לעשות פה, ואולי להתחיל עוד חונכות, או לפתוח עוד פנאי, לעשות עוד כמה שאני יכולה, וליצור כמה שיותר קשרים. יפה. את נהנית בקומונה שקשה לך בקומונה? אני מאוד נהנית בקומונה. אני מאוד אוהבת את כל השינשינים, הם ממש הפכנו לחברים. ואנחנו אוהבים אותך, את עצומה מבחינת מה שיש לך כאן. נשמה ענקית, כמו כולנו. תודה. חוץ מהפוליטיקה. אותי את אוהבת. אני אוהבת את כולם. אבל רגע, שאלה שבאמת אבל על הפלנט שמסקרנת. איך אתם קומונה עם נשמה ענקית? ענקית. מה השאלה אבל? איך יש לכם כזאת נשמה? ממי ההיסטוריה? ממי קיבלתם את הדבר הטוב הזה? מההורים שלנו, כל אחד מההורים שלנו. שמעתם אותו? נשמה זה מזל. הפרח הזה? נשמה זה מזל. זה חינוך, אבל... זה מורכב מהרבה דברים, לא? ומה חלומך הגדול? חלומי הגדול להקים משפחה. איפה? עוד לא החלטתי, באחד הקיבוצים בארץ. אולי גם בעין חרון. ותצליחי, כל מה שאת עושה את מצליחה. תודה, בתי. בעוצמות כבירות. ולגדל את הילדים שלי, שלא יהיה להם חסר שום דבר, שישמחו מהחיים, ושגם אני אשמח מהחיים שלי טוב. וצבא? יש מחשבות? יש לי כבר תפקיד בצבא. איזה אני יופי. פקמצית, שזה פקידת מבצעים. פקידת מבצעים, חיל האוויר. אני לא יודעת עוד באיזה בסיס בדיוק ובאיזה טייסת, את זה אני אדע רק אחרי הקורס שלי, אבל... את יודעת מה זה אומר? פקידת מבצעים? מה עושה פקידת מבצעים? בעצם פקידת מבצעים... זה מה שאפשר לספר. קמב"צית זה לא אותו דבר. פקידת מבצעים יושבת בחדר מבצעים של הטייסת, לכל טייסת יש חדר מבצעים, והיא בעצם אחראית על להוציא את הטיסות לפועל. היא מזמנת את הטייסים, היא מסדרת להם את כל המידע שהם צריכים לקבל על הטיסה. כן, קצת כמו חמ"ל. הרבה אחריות. כן, נכון. אני שמחה דווקא שזה הרבה אחריות, אני שמחה שזה תפקיד שהוא יחסית משמעותי בצבא. כמה פרופיל יש? יש לי פרופיל 45. גבוה. דווקא נמוך. לא, זה נמוך. אז למה בחרו לך למה הוא נמוך בעצם? הוא רוצה נמוך. לפרט. אין לי בעיה, בטח. כי אני לבקנית, כמו שאתם רואים, אני לבקנית. את לבנה? את יכולה להסביר מה זה? השיער לבקנות, לבן. נכון. הגבות לא... לבקנות זאת מחלה שבעצם חסר לי פיגמנטים בעור. בדיוק הורמון בדם שקוראים לו מלנין, חומר בגוף שלכולם יש אותו. החומר הזה בעצם אחראי על הפיגמנטים, על הצבעים. לי יש שיער בלונדיני ובהיר, ולמרום נגיד יש שיער חום בגלל שיש לו מלנין בשיער. את הפיגמנטים האלה. נכון, אז אני נולדתי עם חוסר של מלנין, ולתסמונת הזאת קוראים בעצם לבקנות. אבל איך זה משפיע? מה זה... אני כבת בעיר על זה קשור. מה?
אני כאב על החשוב. בדיוק על זה היא דיברה. זה קשור. כן, זה בדיוק זה. השאלה שלי, למה זה מוגדר כמחלה? מה יש חוץ מהצבע? זה מוגדר כמחלה כי דבר ראשון, אני מאוד מאוד רגישה לשמש, והאור שלי מאוד מאוד רגיש גם לדברים אחרים. אז זה מאוד מאוד חשוב שאני אמרח בקרם הגנה ואני אשמור על עצמי מבחינה הזאת. והצבא לא רוצה להסתכן, שיקרה לי משהו לאור. וגם ביחד עם הלבקנות, האישונים של העיניים שלי לא התפתחו כמו שצריך בבטן, אז אני גם לקוית ראייה. שזה אומר שאני לא רואה טוב. ואי אפשר לתקן את הראייה שלי בכלל. אבל את בלי משקף. את עם עדשות או עם? אני לא עם עדשות ולא עם משקפיים, כי כשהייתי קטנה מאוד התביישתי בזה. מה? חי. רגע, שנייה, תמשיך. מאוד התביישתי ללבוש משקפיים, והייתי קטנה מדי כדי לשים עדשות. כן, יש לי משקפיים ועדשות, אבל אני לא מרגישה שאני צריכה ללבוש אותם. אני לא מרגישה צורך בזה. אז מה, את רואה מטושטש או מה? איך זה עולה? אני בעיקרון רואה קצת מטושטש, אבל ממש רק את המרחוק. יש לי כאילו ראייה יחסית טובה למצבי, ואני מסתדרת ביום יום. אז כזה, את רואה מישהו מרחוק שעושה לך היי, ואת עושה לו היי חזרה, ואת לא ממש סגורה מי הוא. כן, לפעמים זה קורה. כן. איך הגעת לתפקיד הזה דווקא? של הפקמ"צית? כן. את רצית במסורת במשפחה, כי לי המסורת במשפחה של חיל האוויר. כן. האמת שבדודה שלי עכשיו פקמ"צית, והיא יצאה לקורס קצינים, אז היא כבר קמב"צית, שזה קצינת מבצעים, זה תפקיד אחד מעל. ולא תכננתי לעשות את מה שהיא עשתה, אבל יש מיון לצבא של הרבה תפקידים בחיל האוויר. חיל האוויר רגע, בוא ניתן לה לשם. הגיע אליכם לבית ספר? לא, חיל האוויר לא הגיע אלינו. האמת שלא תכננתי לעשות את מה שבדודה שלי עושה, אבל... לא, איך הגיע חיל האוויר, כאילו... זימנו לי מיון האמת. היה לך עוד מיונים? שולחים בטלפון. כן, היה לי עוד מיונים. היה לי מיונים למודיעין, למסלול שנקרא שחקים, וגם עברתי את אחד המסלולים של שחקים לעוד כמה מיונים, אבל נקטע לי באיזשהו שלב הרצף. היה לי מיון לסייבר ולגמה, שזה ענייני מחשבים, וגם למשרד הביטחון היה לי מיון. כאילו יש לך אז בעצם את התמיינת, זה כמו להיות שינשינית, זה עוד איזה תהליך של מלא מיונים, ועד שכאילו מזקקים את התפקיד שהכי מתאים לך. עד שמוצאים, נכון. טוב, לי, אני ממש שמחנו להכיר אותך. יש לך עוד שאלה לסיום? יש לי עוד שאלה. יש לך אחים? כן, יש לי שני אחים, קטנים ממני. אורי בן 17 ומאיה בת 13. בן 16, סליחה. בצבא. ויש לה המון סבלנות, כי עונה על שאלות פעמיים, אז... בצבא? ליאוס, יש לך חבר? אין לי חבר. ליה, בצבא? מה? האחים שלך בצבא? לא, הם קטנים ממני. ליה. אז את היחידה שעושה שנת שירות. נכון, בינתיים. כן. לקצר את השירות של הבנות ולא את השירות של הבנות, רק את בעיתון, מה עושים עם זה? זה עכשיו אבל פחות קשור להיכרות שלנו עם ליה, בת, נסיים עם בת. שאלה אבל מהלב, גם אם לא קשורה. מי שאת רואה עכשיו, מי שרואה אותנו, למי את רוצה למסור שלומות, למסור דש? יאללה, נלך על זה. אני רוצה למסור שלומות ודש לכל החברים בכפר תקווה ולמשפחה שלי המתוקה והאהובה. למי כולם רוצים למסור? אז כל אחד יגיד למי הוא רוצה למסור, יאללה. תמסרי לעמית השינשינית דש. אני אמסור. דנה ורדי כמובן תגידי לה. ולכל ילדי קיבוץ. טוב חברים. אני רוצה למסור לאמא שלי, מי שאיתנו, לאמא שלי ולמי שלא איתנו, גם למעלה גם שלומות, למשפחה ולרבין, זה סוכל. תודה רבה שהיית איתנו, שמחנו להכיר, תודה רבה חברים. אנחנו ניפגש בשבוע הבא שוב עם שבוע.